הכבוד, חמוד שלי, איזה יופי, נהדר, עשית נהדר, אתה ממש נסיך, תמשיך ככה. איך להמשיך, אמא? רוצים לדעת מה ההבדל בין שבח לבין עידוד? תקשיבו לסרטון הבא. אני ליאור הראל, מדריכת הורים בגיל הרך. ליוויתי מאות של משפחות ומדריכות בתחום בנושאים של תקשורת ויחסים וגמילה ושינה, ואתם מוזמנים לשמוע את הסרטון הקרוב כדי לקבל את התשובה שלכם לנושא. עידוד של הילד שלנו מתחיל ממש מלידה. אני אלך לאחת הדוגמאות המוקדמות. הילד שלי חזר עם איזה ציור מהגן, הוא עשה איזה שרבוט בכמה צבעים, ואותי זה מדהים, נכון? אני רוצה לחזק אותו על מה שהוא עשה. אבל אם אני רק אגיד לו, כל הכבוד חמוד שלי, הוא לא ידע כל כך את מה אני רוצה לחזק. מה שאני רוצה לחזק אצלו זה את התחושה הטובה שלו על הדרך, על הניסיון, להראות לו מה במה שהוא עשה נפלא בעיניי. ולא משנה מה הוא עשה, אני תמיד יכולה למצוא שם מה נפלא. נגיד, אני יכולה להסתכל על הציור שלו ולהגיד, וואו, אני רואה ממש עשית קווים שונים. פה יש נקודות, ופה התנסית בכל מיני סוגים של קווים, נכון? יכול להיות שהוא ישתמש בכמה מדיומים, גם בצבע, גם בטוש. כל מה שאני מוצאת שם, ואני יכולה להגיד, אני אומרת. זה המפתח, זה הבסיס. אני רוצה לתת דוגמה נוספת. נגיד, אנחנו נמצאים בפליידייט, שני ילדים בני 3, והילדה שלי הזמינה את החברה שהיא נורא רצתה להזמין. הן משחקות, ואני רואה שיש צעצוע שהיא מאוד רוצה, וקשה לה לחלוק אותו, והיא בסוף נותנת לה, ואז היא כועסת, ואז היא נורא בוכה. ובסוף זה אולי הן פחות נמצאות בסטטוס המשחקי. אבל מה שחשוב לי להגיד לה אחרי זה, אחרי שהכל נרגע, זה לעודד אותה על המאמץ הזה שהיא עשתה. אני יודעת שאת כל כך אוהבת את הבובה הזו. ואני ראיתי שאת עשית ממש ניסיונות לחלוק איתה את זה ולתת לה. אוקיי? זה גם נכון כשהילד שלכם מתאמץ בתהליך גמילה, לא לעשות, ונגיד, הוא אמר יש לי, והוא ככה הלך התאפק מאוד, אבל הוא לא הספיק להגיע בדיוק ולהתרוקן בשירותים. יצא לו אולי גם קצת בתחתונים. לא הפוקוס שלי על הפספוס בתחתון. הפוקוס שלי על זה שהוא היה קשוב לעצמו, והוא שם לב, והוא הלך. ופעם הבאה אני בטוחה שהוא ינסה שוב, ואולי הוא גם יצליח. כי אני רוצה שהוא ירגיש טוב עם הניסיון שלו. אני רוצה שהוא ירגיש טוב עם הבדיקה שלו. אני רוצה שירגיש טוב עם מישהו, ולא אם הוא עמד או לא עמד בציפיות הסופיות, שאגב, הן לא תמיד ברורות, והן משתנות ממקום למקום. חידוד אחרון. מה ההבדל בין להגיד לילד שלי, אתה אמיץ, לבין איך עשית באומץ את כך וכך וכך? נגיד הילד שלי בדרך כלל קצת פוחד מגבהים, והלכנו באיזשהו מקום, והוא ראה שם איזה מעקב, והוא התחיל לשחק עליו ולטפס עליו. בסוף אולי גם אפילו לא נפל, אולי הוא כן נפל, וזה לא משנה. כי אם אני אגיד לו, איזה אמיץ אתה, על מה מהדבר הוא אמיץ? הוא אמיץ כי הוא טיפס, הוא אמיץ כי יצאנו מהבית, הוא אמיץ כי עבר שם איזה אוטו והוא לא פחד. ממה הוא אמיץ? אם אני באה ואומרת לו, אתה יודע, אני רואה שאתה ממש טיפסת פה גבוה, אפילו שלפעמים אתה מפחד, נכון? אתה ממש התמודדת עם הפחד שלך, וזה מדהים. זה הדבר שאני רוצה לחזק אצלו. אז זה מה שאני אומרת. תמיד זה להתמודד עם הפחד שלי. ויש פה הבדל שהוא מאוד משמעותי, ומשאיר את הילד שלי בבהירות לגבי הדבר הזה שאותו רציתי לעודד, ועליו רציתי לחזק את הילד. זה היה 2 דוגמאות קטנות ו2 דקות על ההבדל בין עידוד ושבח. יש עוד מלא דוגמאות, ואני בטוחה שגם עולות לכם תהיות בעצמכם. מוזמנים לשתף, מוזמנים לעקוב, לראות, הכל נמצא בפרטים פה למטה בפוסט. תודה רבה שהקשבתם. בהצלחה, ביי ביי.